dolphin. Wow. It's the dolphin. Wow. Wow, it's the dolphin. It's a madim. Wow, it's the madim. The yao. What's the idea? Wow, is it? Woo! Madim! Wow, is it off me? Ya Allah! הוא הלך אחורה? רואים אותו? היי, שלום, בוא. וואו, איזה מגניב זה. וואו! הוא עם הגב, עם הבטן אלינו. כן. איזה מדהים, יאו. וואו, איזה יופי. וואו, איזה מדהים זה. וואו! יואו! לא לגעת בו, נכון? הלך ימינה או שמאלה? מאחורינו?
שראיינית מכה? מישהו בקשר ראיינית או שזהו נעלם?